האחרונות המשיכו בסוף השבוע שעבר לעסוק באינטנסיביות בפרשת גלעד שליט, תוך הצגת מסרים שליליים כלפי רעיון שחרור האסירים. הנה ביום חמישי איתמר אייכנר, בכותרת בעמוד ראשון, מדווח על הדלת המסתובבת של מחבל רוצח. בכותרת המשנה, שנה אחרי ששוחרר בעסקת ג'יבריל, מסלמני רצח ישראלית ואזרח בריטי וחזר לכלא. האם משוחרר שוב בעסקת שליט? ההמשך בכפולה בעמוד 4, כותרת גג, 24 שנים אחרי השחרור בעסקת ג'יבריל, מחבלים שחזרו לדרך הטרור מצפים להשתחרר בעסקת שליט. כותרת ראשית גדולה, הוא כבר שוחרר ורצח, האם משוחרר שוב? והמשנה, זה האיש שממחיש את דילמת הדלת המסתובבת. עלי מסלמני, שוחרר מהכלא הישראלי בעסקת ג'יבריל, חזר לטרור ורצח אז, אזרחית ישראלית ותייר. האם ייתכן שעכשיו יענה מעסקת שליט? אבל התמונה משתנה כאשר אנו מעיינים בטקסט ומגלים מידע נוסף שסותר את הנרטיב המוצג בכותרת לפיו הדילמה בעסקת שליט היא חזרתם של המחבלים לסורם במתכונת הדלת המסתובבת. מיד בתחילת הטקסט מתברר שהתסריט הזה חזר באופן מובהק רק פעם אחת, במקרה של מסלמני, נשוא הכתבה. כלומר, מתוך 1,150 מחבלים שחוררו בעסקת ג'יבריל ב-1985, מציג העיתון בהבלטה גדולה מקרה אחד. של חזרה לטרור. כלומר, מקרה המייצג פחות מ-1% מסך כל המשוחררים, שרובם כנראה לא חזרו לטרור, לפחות לפי הנתונים של ידיעות. בנוסף מתברר כי החזרה לטרור של מסלמני הייתה לפני שנים רבות, ומאז האיש יושב בכלא אצלנו כבר 23 שנה. כך שגם לגביו הביטוי "דלת מסתובבת" הוא קצת מוגזם. הכתב מוסיף כי רבים משוחררי עסקת ג'יבריל הפכו לפעילי אינתיפאדה, כמו ג'יבריל רג'וב למשל. שלטענת גורמי ביטחון, אף גייס את חוליית הטרור של מסל... מסלמאני. אכן, טרור הוא מושג גמיש, המוגדר בדרך כלל על ידי הצד המדינתי במשוואה. ניקח לדוגמה את אותו ג'יבריל רג'וב. רג'וב, להזכיר, בילה שנים לא מעוטות בכלא הישראלי, שוחרר, וכמו משוחררים רבים אחרים, היה לאחד הכוחות המרכזיים שתמכו בהסכם אוסלו ובשיתוף הפעולה בין צה"ל לבין כוחות הביטחון של הרשות הפלסטינית. רג'וב אף מנה את השתתפותם של הכוחות שהיו תחת פיקודו בעימותים עם צה״ל בתחילת האינתיפאדה השנייה. למרות זאת, צה״ל הפגיז את מפקדותיו ופגע בחייליו, אבל כמה קל וקליט לתבוע הגדרה גורפת כל כך, פעיל טרור. זהו אם כן הנרטיב של ידיעות אחרונות, נרטיב שלא נתמך בעובדות שהעיתון עצמו מביא. הנטייה של העיתונות להדגיש אירועי אי סדר ידועה. טיפול הוגן בנושא היה מאפשר מסגור אחר לגמרי. הנה למשל כותרת אלטרנטיבית פשוטה. גורמי ביטחון, מרבית משוחררי עסקאות חילופי האסירים אינם חוזרים לדרך הטרור. וכותרת משנה אפשרית, להוציא מקרה אחד, המקרה של מסלמני, חלק מהמשוחררים הפכו לתומכי הסדר מדיני עם ישראל. האם הקפאת ההתנחלויות בידי ממשלת נתניהו היא צעד אותנטי לקידום המשא ומתן עם הפלסטינים, או הצגה אחת גדולה? לפי המדורים החדשותיים, בשלושת העיתונים הגדולים מדובר בצעד דרמטי של נתניהו, עד כדי כך שמעריב דיווח ביום ראשון, בעמוד הראשון, בהבלטה, על סכנה ממשית לחייו של ראש הממשלה. לעומת זאת, בתור פרשנות של בן כספית, בנוסף השבת של מעריב, שכותרתו "הצגה אחת גדולה", הוא מספר על... אין העונות של הממשלה בתוכנית ההקפאה ועל היעדר פקחים לאכיפתה. כספית אף מצטט את אנשיו של נתניהו המודעים לעובדה שאם ירושלים למשל לא על השולחן, לא יכול להיות משא ומתן. ההצגה נמשכת גם בטור האישי של יואל מרקוס ביום שישי ב"הארץ", שכותרתו: "הקריצה הגדולה". ביבי כינס את השרים הבכירים וקרץ להם בצורה כזאת או אחרת שהכל דיבורים. גם ידיעות אחרונות מדווח בעמוד 2 כי בגלל ההקפאה אין בכלל כוח אדם להריסת מאחזים כפי שעולה מהודעה של המדינה לבג"ץ. אך אינו שואל את השאלות המתבקשות, למשל, האם לא מדובר בהצגה אחת גדולה? אלא שנרטיב העבודה בעיניים והיעדר הכלים והנכונות לעצירת מפעל ההתנחלויות מוצנע בדרך כלל בתוך העיתונים פנימה. לעומת זאת, העמודים הראשיים מציגים את תוכנית ההקפאה כצעד משמעותי ודרמטי שאף מסכן את חייו של ראש הממשלה במעריב למשל. גם בסוף השבוע החולף שיקפה העיתונות הישראלית גישה פרובינציאלית, שטחית, שנוטה להתרכז בטפל ואינה עוסקת בסוגיות מהותיות הקשורות במציאות הגיאופוליטית המטרידה, ההולכת וסוגרת עלינו. אם ניקח לדוגמה את העמוד הראשי של העיתון הנפוץ במדינה בשלושה ימים אלה נמצא כותרות העוסקות במגוון נושאים כמו בפדופיל שהוכתם לקבע, ב-DNA של מאבטח הרמטכ"ל החשוד באונס, בביקור כתב ידיעות בדובאי, בכלבים מדברים עברית ואסור לשכוח, כן, גם בדלת המסתובבת של מחבל רוצח. מה שיש מעיד בהכרח על מה שאין, למשל, על, היוז... <coughs> על היוזמה האירופאית לחלוקת ירושלים. שיש לה משמעויות מרחיקות לכת על עתיד האזור. למעט הארץ, שבחר להקדיש לכך את כותרתו הראשית ביום ראשון, שני העיתונים היומיים האחרים מתעלמים מהנושא לחלוטין. חלוקת ירושלים, לא צריך להזכיר, הייתה נושא שהכריע מערכות בחירות. גישתה החפיפית של התקשורת המרכזית באה לידי ביטוי במפגש הכי יוקרתי של התקשורת הישראלית, כנס אילת לעיתונות. מאות אנשי תקשורת, יחצנים, פוליטיקאים, מסבירנים, אנשי צבא ועסקנים בילו בשבוע החולף בכנס. על מה הם דיברו? בין הכנס הנוכחי לזה בשנה שעברה התחוללה מלחמה בעזה. הממשלה בישראל התחלפה, תאריך השלום נתקע עמוק בבוץ, הרשות הפלסטינית עומדת לקרוס, ותהליכים ערי משמעות מתחוללים בעולם הערבי ובעולם הגדול. אבל מארגני הכנס לא מצאו לנכון לשלב אף לא אחד מהנושאים הללו בין עשרות הפאנלים שהיו. להזכיר, במהלך השנה החולפת הידרדר מדד חופש העיתונות של ישראל, לפי הארגון עיתונאים ללא גבולות, למקום ה-96 בעולם. נפילה של 44 מקומות, כאשר מדינות כמו כווית, לבנון ואיחוד האמירויות מקדימות אותה. גם זה לא נדון. במצב דברים זה, אין להתפלא, עניינים פעוטים, כמו תפקוד העיתונות הישראלית בשאלות של שלום ומלחמה. גורל הסכסוך ועתידה של התקשורת העצמאית לא נדון. יותר מאשר שמאלני או נשכני נראה כלב השמירה של הדמוקרטיה שירד בשבוע שעבר דרומה כמו פודל מפונק שאינו מעוניין להרגיז את ראש הממשלה, שרים, קצינים ויחצנים או את יושב ראש נמל אילת מנותני החסות לאירוע. שבוע טוב. <שמע>